מי יעזור כשהכל כאן מסתורי והסכנות לך אורבות? מי יעזור לך ולא יאכזב אותך כשאתה עושה שטויות? מזל שיש כאן חברים. קרייג של הנחל הוא יציל את היום. קרייג של הנחל הוא יציל את היום. קרייג וחבריו. כשכולם הולכים לישון ברור שאני לא לבד, כי מחר בנחל ניפגש. בדיוק כמו שציירתי את זה.